עוד בעניין המוטיבציה. ידוע בעולמות ההתפתחות האישית ובכלל בעולמות הפסיכולוגיה שאנחנו מונעים משתי מוטיבציות עיקריות. המרדף אחר העונג והפחד מכאב. מרדף אחר העונג זה אני רוצה לאכול דברים טעימים, אני רוצה שיהיה לי נעים, אני עושה דברים, אני עובד כדי להרוויח כסף, כדי לצאת לחופשה, אני מחפש איך יהיה לי נעים וטוב וכיף. אני מתייחס יפה לאנשים כדי שיתייחסו אליי וכו'. והפחד מכאב זה הצד השני של זה. כלומר, אני לא כועס על אנשים כי אני לא רוצה שיתרחקו ממני. אני לא גונב כי אני לא רוצה שישימו אותי בכלא. עכשיו, צריך לדעת שהפחד מכאב זאת מוטיבציה יותר חזקה, היא עובדת יותר חזק מאשר המרדף אחר העונג. זאת הסיבה שהרבה פעמים בפרסומות ינסו ללחוץ לנו על הכאב ולא על העונג. זהו בינתיים, נסו לחשוב איפה אתם בחיים מונעים מתוך פחד מכאב ואיפה מתוך מרדף אחר העונג. ביי בינתיים.